בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מיוחד, נושא שהרבה אנשים בעולם תמהים מאוד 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 על הדבר הזה. למה הדתיים אומרים כל דבר צריך לשאול את הרבנים, כל דבר צריך לשאול, הלו, מה, אין לי מוח? אני לא יכול לבוא ולהחליט לבד? אני לא יכולה לבוא ולהחליט לבד? בכל מיני שאלות, בכל מיני ספקות, מה זה בעצם דבר שנקרא דעת תורה? מה זה הדבר שנקרא שאלה לתלמיד חכם? הלו, למה? אני לא יכול לפסוק, אני לא יכול לענות, לדעת, לומר. בעצם השאלות של התלמיד חכם זה לא רק השאלה מצד השאלה עצמה, אלא זה גם הגישה שבאים ומתייחסים לתורה בתוך חיי היומיום, זה בעצם גישה שהתורה היא תורת חיים. התורה היא בעצם תורת חיים, וכשנסביר, כשאנחנו אומרים התורה היא תורת חיים, זה אומר שהתורה היא נכנסת אלינו גם לתוך החיים, אפילו ברמה כזאת של דברים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים לבד. ואם אנחנו נתייחס לתורה בתור תורת חיים, כמו שאנחנו אומרים שהתורה היא תורת חיים, אז בעצם הדבר הזה יוביל אותנו שאף פעם אנחנו לא נחליט לבד דברים. כמובן, לא לבוא לשאול רב מה השעה, סתם לבלבל לו במוח, אלא הכוונה על כל שאלה שהיא באמת גורלית, צריך לבוא ולשאול את הרב. והשאלה היא למה, מה יש, מה הרב יודע שאני לא יודע. וזה לא רק בענייני הלכה, אלא גם בשאר ענייני העולם. החלטות גורליות, איפה לעבוד, ענייני פרנסה וכדומה. מה הרב יודע שאני לא יודע. ועל זה אנחנו בעזרת השם היום נדבר. על זה אנחנו בעזרת השם היום נביא הסברים נפלאים מתוך דברי התורה עם סיפורים מדהימים. תשתפו את השיעור הזה לכמה שיותר אנשים, כדי שאנחנו ביחד נבין באמת מה התורה רוצה מאיתנו. למה כל פעם, עוד פעם רבנים, עוד פעם תלמידי חכמים, עוד פעם לשאול את הרב? למה? ובכן, אם אנחנו נראה, התורה, כשהיא באה וכותבת את זה בספר דברים, בפרק י' ז', פסוק ח' והלאה, כי יפלא ממך דבר למשפט. בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, ושמה אומרת התורה, ובאת אל הכהנים או אל הלוויים, ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ויגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר אומרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אם אנחנו נשים לב, נראה שבאמת הפסוק מדבר על שאלה הלכתית. כי יפלא ממך דבר בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, מריבות, אקשן, בלגן, עניינים, רוצים לבוא לעשות שלום, פונים לבית הדין. אבל אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה שכשהתורה בפסוק י' א' כותבת, היא אומרת על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט אשר אמרו לך תעשה. כשבאים באה התורה, התורה היא חסכנית במילים. היא לא כותבת סתם מילים. ואם התורה היא חסכנית במילים, זה אומר שכשהיא באה ואמרה לך על פי התורה אשר יורוך, זה היה מספיק. מה באה התורה ואומרת על ועל המשפט אשר אמרו לך תעשה? מה התורה באה להוסיף? התשובה היא, על פי התורה אשר ירוחה זה גם דברים שהם ירוחה שהם לא עניינים הלכתיים. זאת אומרת, זה לא משהו רק הלכתי, אלא זה משהו שהוא בעצם הנהגתי, משהו שבעצם, אתה יודע מה, אפשר לכאן, אפשר לכאן, זה לא חד וחלק. אז אם זה לא חד וחלק, אז רגע, אתה יודע מה, תן לי להחליט. לא, אומרת התורה, לא, אתה לא תחליט. יש דברים שאתה נגוע בדבר הזה. יש דברים שאתה, לצערנו, תחליט אחרת בגלל הנטייה הטבעית שלך ובגלל כל דבר אחר. לכן אומרת התורה, אתה יודע מה תעשה? אתה יודע מה תעשה? תלך ותשאל את החכם, והחכם יבוא ויפסוק. לא רק בהלכה, אלא על פי התורה אשר יורוך. זאת אומרת, גם הלא ראה בעניינים מה לעשות, איך לעשות, לכן באים ומתייעצים על כל מיני עניינים של בריאות, לכן באים ומתייעצים על כל מיני עניינים של נישואים, חתונות, ולהבדיל, חליל הגירושין. ובעצם, בואו נבין רגע, מה אותם התלמידי חכמים? מאיפה הם שולפים את התשובות? הם באים ואומרים לך, הלו, מה זה
השליפה הזאת. אתה הולך לרב, והרב אומר לך, ואני צריך לשמוע לרב? אני צריך לשמוע לרב, כאילו, מה קרה? מה? אני רגע, הרב בן כמה הרב? הרב בן 70? נגיד, גם אני בן 70. למה אני צריך לבוא ולשמוע לרב? מה? בגלל שמה? יש לו ניסיון חיים יותר ממני? מה פתאום? הרב כל הזמן ישב, למד, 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 פתח ספרים, למד, למד, למד. אז כאילו, מה, למה, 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 למה אני צריך לבוא? הרבה אנשים באים והולכים לרב קנייבסקי, לרב חיים קנייבסקי, ושואלים אותו כל מיני שאלות, והרב קנייבסקי אומר להם לפעמים בועה, בועה, הם לא מבינים מה זה בועה. בועה זה ראשי תיבות, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. מה זה ברכה והצלחה? הרב, באתי לשאול שאלות, לעשות, לא לעשות. אומר לך, תעשה. הלו, מה זה תעשה? אתה הרב, מחילה, מכבודך, אבל למה אני צריך לבוא ולשמוע? למה אני צריך לבוא ולעשות? הרי מי אתה רב בסך הכל שלא יודע בכלל מענייני העולם, בא ופוסק? למה? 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 זו שאלה שמציקה להרבה הרבה הרבה גברים ונשים חילונים, חילוניות, וגם אפילו דתיים. גם זה. ובעצם הדבר הזה, אנחנו היום נבוא וננסה להבין, להבין מה זה הדעת התורה הזאת. מה זה הכוח המופלא שאתה בא להתייעץ עם התורה? כי לכאורה אתה בא להתייעץ עם בן אדם. הוא גם אוכל, הוא גם שותה, הוא גם חוץ מכבודכם מתפנה. אז כאילו, יאללה. למה אנחנו צריכים ללכת לדעת תורה? ובכן, כדי שנבין מה זה דעת תורה, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שכל פעם כשאנחנו רוצים לבוא ולעשות את הצעד הנכון, אנחנו צריכים לדעת מה רצון בורא העולם שברא את העולם, והוא בעצם מנהל את כל הניואנסים הדקים שקורים לעולם, שקורים בעולם. אם אנחנו נצא מנקודת הנחה שהצעד הזה שאתה עושה הוא הצעד שבורא העולם רוצה, אז אתה מסודר. אתה מסודר מכל הבחינות. למה? כי אתה בעצם חלק מתיקון העולם. אתה לא משנה מרצון הבורא, מרצון היוצר. אז בעצם אתה עושה את רצון היוצר עכשיו ברגע הזה. אבל מי יודע את רצון הבורא? עדיין, אין בדורנו מישהו שיכול להגיע לנבואה. אין בדורנו מישהו שיכול להגיד, אתה יודע מה, באוזן שמעתי בת קול. אין בדורנו כאלה אנשים. פסקה הנבואה. אומרת הגמרא, מיום שנחרב את המקדש, ניתנה נבואה לשוטים. אז אין כזה דבר. ולכן הדבר הזה, בעצם, כשאתה בא ואתה מנסה לדעת את רצון השם, איך אפשר לבוא ולדעת את רצון השם בנקודה הפנימית, באמת בכל דבר ודבר. אז יש לנו היום מושגים ובחינות וגילויים של רוח הקודש, אבל עדיין, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? למה צריך לבוא ולשאול את הרב? ובכן, הקדוש ברוך הוא, לפני שברא את העולם, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. זה נקרא בלשון חזל, הסתכל באורייתא וברא עלמא. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. למה הקדוש ברוך הוא צריך להסתכל בתורה? כיוון שכל העולם הזה הוא נברא בשביל התורה, אז בעצם כל מה שכתוב בתורה צריך לייצר עולם שיתאים לתורה. לדוגמה, בתורה כתוב שיש חיות שמותר לאכול, שיש להם סימנים כאלה, ויש חיות שאסור לאכול, שיש להם סימנים כאלה. אז על פי דיני התורה, יש מציאות כזאת. אז עוד לפני שהייתה המציאות כזאת, תתקעה דורות, 974 דורות לפני שנברא העולם, הייתה התורה גנוזה אצל הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא, כשהוא ראה את התורה, את המציאות הרוחנית הזאת, שהייתה כתובה שם, אמר, לפי התורה ככה נעשה. מה זה לפי התורה ככה נעשה? יש מציאות של חיות טהורות, נעשה לפי הסימנים. חיות מאות, ככה יש סימנים. לכן, אדם שהוא עמל בתוך התורה, אדם שמדקדק להבין את הניואנסים הדקים של התורה, הוא בעצם יודע כל דבר שיש בעולם. כי סוף סוף, הכל מגיע מהתורה, הכל יצא מהתורה. התורה היא השורש, והשורש הזה, הזרע הקטן הזה, בא והצמיח והצמיח את כל הישות ואת כל העולם. הזרע הזה הוא באמת לא קטן, הוא הזרע הענק ביותר שגלום בתוכו הכל, רק צריך לדעת איך למצוא ולחפש פה ולבדוק את כל העניינים. ובתורה יש את כל חוכמות הרפואה, בתורה יש את כל החוכמות המודרניות, הכל, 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 רק מה?
כמה תורה אתה לומד? כמה אתה מתבונן? לא כל אחד שיושב ולומד כבר יכול להגיע לדרגות. החזון איש נפטר לפני בערך כ-40 שנה בבני ברק, הוא היה מגיע לדרגות כל כך גבוהות בתורה, היו באים שואלים אותו על ניתוחים, איך לנתח, ניתוחי ראש וכדומה, הכל מהתורה, הוא לא למד רפואה אף פעם. אז בעצם כשאתה לומד הרבה תורה, הגוף שלך, המציאות שלך, הכוח שלך, הופך להיות רוחני. זה אומר, מה זה אומר רוחני? זה אומר שכשאתה, אתה נמצא בדילמה, אתה יודע שהתשובה לזה, זה מה שעולה לך בראש. למה? כי המוח שלך מלא בתורה. כדי להבין את זה, אני אתן לכם כמה שאלות. כל אחד עכשיו ששומע אותי, יענה לעצמו, לפני שאני יענה את התשובות. מה האסוסיאציה של המילים הבאות מזכירה לך? אסוסיאציה זה תובנה. תובנה מסוימת שהמילה הזאת, כשאומרים לך אותה, כשאומרים לך אותה, אתם נזכרים. כן, זה הזכיר לי משהו. מה האסוסיאציה של המילים הבאות שאני אומר? בנייני התאומים. מה בנייני התאומים מזכירים לכם? בנייני הטווינס, גורדי שחקים, מה הם מזכירים? לכל אחד מאיתנו. זה מזכיר את אסון הפיגועים. בן לדן, מלחמה, אולי ביזנס, מי שהיה לו פעם משרד שם. מה מזכיר לכם טנק? טנק. מלחמה, חיילי צהל, ישם ירחם, משפחות שכולות, זה מזכיר להם טרגדיות, דברים נוראים. מה מזכיר לכם מפרץ ג'יברלטר? לא יודע איזה מפרץ ככה, שיעורי גיאוגרפיה, איזה מפרץ, אי שם, נמצא פה, נמצא שם, לא כל כך כן, לא, משהו מעובב כזה, בסדר. שימו לב לכל הדברים הללו. מה מזכיר לכם נחל הירקון? חופשה. חופשה, טיולים, קייקים, סירות, שייט, דברים נחמדים, משפחה, כיף. כל הדברים הללו הם נחמדים, הם טובים. בואו נשים לב ונראה כל מיני דברים שהיו מזכירים לגדולי ישראל. לפני כן, אנחנו נביא את דברי הגמרא. הגמרא במסכת שבת בדף קופתת עמוד ב' מספרת שאולה הגיע לבית של רב שמואל בר יהודה. הביאו לו איזה צמח. צמח. הצמח הזה הגישו אותו משל לשולחן. איכשהו ראה את זה, אמר, הלו. הצמח הזה זה האזוב, האזוב שמוזכר בתורה, שמזים על אדם שנטמר, שאדם שתממת, שמזים עליו, או על מצורע שמזים עליו, צריך לקחת צמח של אזוב, אמר, זה האזוב. הלו, מי דיבר איתך על אזוב? מי דיבר איתך על אזוב? אנחנו פה עכשיו סעודה, מגישים פה כל מיני תבלינים, כל מיני דברים, כל מיני פרחים, אגרטלים, מה אתה עכשיו? לא, התשובה היא, כשהמוח כל הזמן חושב על תורה, אז האסוסיאציה הראשונה שיוצא לך, יוצא לך משהו מהתורה. האסוסיאציות הראשונות, המתאימות והמדהימות, זה התורה. לא חופשים, לא עניינים, אז כשמראים לו איזה סוג צמח, אומר, בדיוק, הצמח הזה, זה האזוב של התורה. למה? המוח שלו פולט מידע תורני כל הזמן. פולט מידע תורני. ובכן, אנחנו נלך לפי הרשימה שאמרנו, מה מזכיר לכם בנייני תאומים? בנייני התאומים. אז כמו שאמרנו, חלק מזכיר מלחמה, לחלק מזכיר משרדים, ביזנס, כספים, בין לדן, לא משנה מה. כשסיפרו לגאון רבי שלמה זלמן אויורבך, זכר צדיק לברכה, שיש בנייני תאומים, שתי בניינים שנקראים תאומים כי הם דומים, 120 גובה ו 120 קומות ובלי סוף פועלים שם ומקומות גבוהים וזה, סוחייך. אמר, יש פה עכשיו משהו מעניין יהיה. מה מעניין? אמר, מה יהיה הדין אם תינוק אחד ייוולד בקומה הראשונה ותינוק אחד ייוולד בקומה ה-20, בדיוק בזמן השקיעה? אומר, יוצא שיהיה לנו שתי ילדים שנולדו באותו רגע, אבל בכל אופן, אחד אנחנו נחגוג לו יום לפני ואחד יום אחרי. שאלו אותו למה? אמר להם, שימו לב. אנחנו הולכים תמיד בשקיעה לפי מראה העיניים. צפת וטבריה. טבריה היא מקום יותר נמוכה, מקום יותר נמוך, צפת מקום יותר גבוה. כמה שהמקום יותר גבוה, שם רואים יותר. רואים יותר
את השמש. השמש עדיין לא שקעה. מה שאין כן במקום הנמוך, השמש כבר נסתרת. כשאדם נמצא בראשי הערים, אז בעצם הוא רואה יותר את השמש. וכן בזריחה, הזריחה יותר מוקדמת. אז אמר להם, תראו איזו שאלה יפה. איך יכול להיות שתי ילדים נולדו באותו רגע, לזה חוגגים בר מצווה היום ולזה מחר? אומר, הוא שנולד בקומה ראשונה, צריך לחגוג לו לפי השקיעה של הלמטה, אבל הוא שם למעלה בקומה 120, הוא רואה שעדיין לא שקיעה. אז צריך לחגוג לו יום למחרת. מתי? כשהוא יעשה את הבר מצווה, הוא יעשה את הבר מצווה הרי למטה, הוא לא יעשה את הבר מצווה למעלה. באולם למטה, בדרך כלל, לא ילך לקומה 120, אז לכן יעשו לו את הבר מצווה יום למחרת בשקיעה של למטה. כי בשבילו, בזמן שהוא היה, הוא היה עדיין לפני השקיעה בקומה 120. אבל בקומה אחת כבר זה נחשב שקיעה. תראו איך בן אדם חושב את שאלות הלכתיות. אומרים לך בענייני התאומים, תהנה, תשמע, תסתכל, עולם, תראה, לא, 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 לא. מה, אתה יודע מה מעניין אותי? שאלות הלכתיות. אתה יודע מה מעניין אותי? מה עושים בדבר הזה? הוא למעלה, הוא למטה, כל מיני. בענייני התאומים, מה הזכירו לגדול הדור? טנק! מה הזכיר הטנק לגאון רבי חיים קניבסקי, שכל העולם בא לשאול אותו? לצערנו, הייתה פה מלחמת ששת הימים. בניסי ניסים היא נגמרה. בכ"ו באייר, עד ב' בסיוון, בשנת תשכ"ז, היה מלחמת ששת הימים. כל הארץ רעשה, געשה, היו שומעים טילים, שומעים את הטנקים. הגאון רבי חיים קניבסקי היה יושב ולומד בכל חזון איש, הוא היה צעיר. יושב ולומד, מדי פעם היה הפגזה של טנקים, פום, פאר, פאר, פאר. הוא לא היה שם לב. הגיע אליו אחד ואמר לו, כבוד הרב, הרב שומע את הרעשים, מה כן, מה זה הרעשים? הוא לא, זה טנק. אמר לו, מה זה טנק? מה זה טנק? מה טנק? זה כלי כזה שהולך ויורה. ישר רב קניבסקי אמר לו, בוא נדון, האם הכלי הזה מקבל תומה או לא מקבל תומה? מה הפירוש? יש דין של, בזמן חז"ל, כשהיה בית המקדש, היו מקפידים על דיני תומה וטהרה, אז היה דינים של כלים שמקבלים טומאה וטהרה. כלים שהם כלי עץ, הם מקבלים טומאה דווקא אם יש להם בית קיבול. כלי מתכת, הם מקבלים טומאה אפילו אם אין להם בית קיבול. חרב למשל, זה כלי ממתכת, מקבל טומאה. עכשיו הרב קניבסקי עצמו לא יודע מה זה טנק. פעם ראשונה שהוא שומע, הוא לא יצא מהבית מדרש. זאת אומרת, רגע, הטנק הזה מקבל תומה או לא מקבל תומה? אם הוא מכלי מתכת, אם הוא כלי עץ, יש לו בית קיבול, אין לו בית קיבול, פתפלפל. הלו, פעם ראשונה ששמעת טנק, זה מה שקופץ לך בראש? פעם ראשונה ששמעת טנק, זה מה שבראש שלך? תבין, יש פה פיצוצים, עניינים, מלחמה, פאפה, בלגן, ימינה, שמאלה, ארטילריה כבדה. מה אתה עכשיו מה התשובה? כשאתה חי תורה, זה מה שיוצא לך. אין מה לעשות. ג'יברלטר, מפרץ ג'יברלטר, מצר ג'יברלטר. מצר ג'יברלטר זה מצר ים שמפריד בין אירופה לאפריקה. הוא מקשר בין האוקיינוס האטלנטי לבין הים התיכון. כשלנו אומרים מצר ג'יברלטר, אנחנו חושבים על ים, על חופש, על אוקיינוס, על כל מיני דברים כאלה. והגיע יהודי לגאון רבי חיים קניבסקי. ובא לבקש ברכה. אמר לו הרב, מאיפה אתה? הוא אמר לו, אני מג'יברלטר. או, ג'יברלטר, ג'יברלטר, ג'יברלטר. העוזר של הרב, הנכד שם, אמר לו, כבוד הרב, מה אתה רוצה לג'יברלטר? אתה רוצה ללכת לג'יברלטר? מה אתה מתלהב? אמר לו, לא, אתה לא מבין. בוא תשמע, יש הלכה בשולחן ערוך. הלכה בשולחן ערוך לגבי ברכה שרואים את הים. השולחן ערוך פוסק, באורח חיים סימן רש כ"ח סעיף א', שכשרואים את הים צריך לברך את ברכת הים הגדול. ברוך שעשה את הים הגדול. על מה מברכים את זה? לדעת מרן השולחן ערוך, מברכים את זה על ים התיכון. הוא כותב, הים שעוברים בו לארץ ישראל ולמצרים. זה הים הזה שעוברים, אפשר להגיע דרך הים, דרך מפרץ אילת, הלאה שמה למצרים. לעומתו, רבים מהפוסקים, פוסקים שהכוונה לאוקיינוס. אוקיינוס, מה נעשה?
אז זה לא הים התיכון. ככה סובר הפרישה והראש ודברי חמודות וביאור הגרא, מגן אברהם, כף החיים, שתי זיתים. ועוד כל מיני דיוקים בתשובות הרמב״ם, בפירוש המשניות לרמב״ם, בפרה, פרק ח' משנה ח', שהוא מתרגם את הים הגדול אל מחית, שבערבית זה הכוונה לאוקיינוס, אבל לא ניכנס לזה. אבל הוא אומר, רגע, המקום היחיד שהאוקיינוס מתחבר עם הים התיכון. אומר, יש לך שם במצר ג'יברלטר חיבור בין האוקיינוס האטלנטי לבין הים התיכון, שם אתה יכול לברך לכולי אלמה את הברכה של ברוך שעשה את הים הגדול. אומר, לכן אמרתי, או, ג'יברלטר, ג'יברלטר, הוא יכול לזכות. אז היה שם איזה אחד, אמר, טוב הרב, בוא, אז בוא נלך לברך שם בג'יברלטר. הוא אמר לו, תראה, היה אחד שרצה לשלוח את הבן שלו לעבודה. לעבודה. לעזוב את הישיבות, לא ללמוד תורה, לעבודה. למה? כי כתוב יפה תורה עם דרך ארץ. הוא אמר, הוא למד שנתיים. וזהו. הוא הלך לרב, אמר לו, כתוב במשנה אחת, המשנה הזאת יפה תורה עם דרך ארץ. נו, אז אם יפה תורה עם דרך ארץ, שילך ללמד עבודה. אמר לו הרב, תראה, עד שאתה שואל אותי ממשנה אחת, שיש עליו קושייה ממשנה אחת, אם הוא יעזוב את הבית מדרש, שיהיה עליו קושייה מכל המשניות. אמר לו, למה? אמר לו, כי כל משנה שתפתח לו, הוא כבר לא ידע אותה. יפה תורה עם דרך ארץ, קודם כל שהבן אדם ימלא את עצמו בתורה. מה אתה בקושי למד, כבר אתה שולח אותו לעבוד. זאת אומרת, אותו דבר, עד שאתה אומר לי ללכת עד ג'יברלטר, בשביל להרוויח ברכה, פה אתה תפסיד את כל מצוות יישוב ארץ ישראל, וכל הביטול תורה, וכל הדברים, וכל העניינים. לכן, לא צריך ללכת. אבל מה הזכיר לו מפרץ ג'יברלטר? את הנקודה הזאת. נחל הירקון. מה הזכיר לכם? חופש, קייקים, עניינים, אקשן, שמח, בין הזמנים. הסטייפלר, אבא של רבי חיים קניבסקי, הרב יעקב ישראל קניבסקי, הלך לכתוף ערבות פעם אחת עם הבן שלו, שם בנהר הירקון, פתאום הוא צועק, חיים, חיים, הוא צועק לבן שלו. הרב חיים קניבסקי הגיע מהר, מה קרה? אמר לו, בוא תראה, בוא תראה. אמר לו, אתה רואה פה במים? זה מה שהמשנה אומרת, המשנה במסכת שבת, ולא בירוקה שעל פני המים. זה בפרק ב' משנה א', שיש פתילות שאפשר להדליק בהם, ויש פתילות שאי אפשר להדליק בהם. אין מדליקים, לא בלחש, ולא בחוזן, ולא בחלך, ולא בפתילת העידן, ולא בפתילת המדבר, ולא בירוקה שעל פני המים. הם לוקחים את העשבים האלה, מייבשים אותם, ושמים מהם כמו פתילות, ומדליקים אותם. בשעה שאתה מדליק אותם, כיוון שהפתילות הן נכרחות, אז הן לא כל כך מובערות ונבערות טוב, אז יש חשש שבן אדם יבוא לסדר אותם בשבת, ויחבא ויבעיר. לכן אסרו חז"ל לבוא ולהדליק. אומר לו, חיים, בוא תראה פה, בוא תראה, זה ירוקה שעל פני המים. מעניין, אנחנו גם, אתה הולך לירקון, לא מזכיר לך את ירוקה שעל פני המים. מזכיר לך את החופשים, את הים התיכון, מזכיר לך את החופשה, מזכיר לך גלים, מזכיר לך סקי, לא יודע מה זה מזכיר, אבל למה לנו זה לא מזכיר? התשובה היא כי כמה שיש בנו תורה, עדיין אין דעת תורה מוחלטת שיוצאת מעומק הלימוד והשריעה במימי הדעת של התורה. זאת הנקודה שכל אחד צריך לדעת. כשאתה בא ואתה שואל רב, כשאתה בא ואתה שואל תלמיד חכם, כשאתה שואל מישהו שכל כולו ספון בתורה, כל כולו ספוג בדעת תורה, אז התשובות שלו זה התשובות של התורה. והתשובות של התורה זה בעצם כל מה שהקדוש ברוך הוא תמן בעולמו. וכשהקדוש ברוך הוא תמן בעולמו, הכל על פי התורה, כי הסתכל באוריתא וברא עלמא, אז אתה יודע שמה שאתה עושה זה בדיוק רצון השם. זה מה שמחוקק המחוקק, זה מה שיוצר היוצר, זה רצון היוצר. זה רצה באשר ירצה יוצריך. תרצה אתה במה שהקדוש ברוך הוא רוצה. איך? כשתשמע לדעת תורה. זאת הנקודה הנפלאה שיש לנו פה, יש לנו תלמידי חכמים, יש לנו גדולי ישראל, יש לנו עניקי התורה, וגאוני התורה ופוסקי ההלכה, שאתה בא, ואתה בא ואתה שומע את דעתם, ואתה שומע את דעתם הנפלאה, אתה לפעמים לא מבין, מה, למה אמרו ככה, למה? הלו, תהיה רגוע. זה רצון השם. אלוקים תמן את דעתו, אלוקים תמן את רצונו בדברי התורה. ולכן אשרי מי שהולך על פי ההנהגות האלו של דעת תורה. זאת התשובה לשאלה,
למה ללכת לתלמידי חכמים? למה כל דבר? כי בעצם שאתה הולך ומקיים את הדבר הזה, אתה מקיים את הרצון האלוקי. אתה מקיים את הרצון הטוב ביותר. אתה מקיים את הרצון הנפלא ביותר של קיום העולם, של התממשות הרצון האלוקי במעשים הקטנים שלך. השם יזכה אותנו, שנזכה כולנו להגדיל תורה ולהדירה, ללכת לדעת תורה, להישמע לדעת תורה. אמן כן יהי רצון. תודה רבה.